Apple's baby is crying. Forget it, I'm not singing again. Sleep, little baby, have no fear. Sleep all night without a tear. Mom is watching a movie. הגיע הזמן שתוציא את המקסימום מהטלוויזיה שלך. יס מקסימום, מקסימום סרטים, סדרות, ספורט ומכשיר יס מקס מתקדם שישנה לגמרי את חוויית הצפייה שלך. יס!